חדשות הלילה, מתחילות. סערה בעקבות חשיפתה של כרמלה מנשה בעניין הנתונים השקריים שמסר צה"ל על גיוס החרדים. יכול להיות שאנשים עשו טעויות, אבל אין כאן כוונת זדון, ובוודאי שאין כאן דיון. הרמטכ"ל מינה קצין בודק, וועדת החוץ והביטחון תתכנס לדיון מיוחד. בהמשך הפרטים. ממשלה או בחירות? שבוע לפיזור הכנסת, נתניהו המריא לליסבון והותיר את גנץ להתמודד עם האשמות והכיפאון במגעים. אני מציע לא לשחק את משחקי האשמות. אני לא מסתכל על אף אחד בליכוד, אלא על בנימין נתניהו. בעקבות הקלות בקבלת אשרה ובאמצעות דרכון זר, תיעוד מיוחד ממסעם של ישראלים שנחתו בריאד בירת סעודיה. אנחנו נוסעים בריאד בסעודיה עם מוזיקה ישראלית, תראו מה זה. על כנפי הגורמה, חברת התעופה המלזית פתחה מסעדה מבוססת על המנות המחולקות במטוסים. וגם נחגוג יום הולדת 50 לשון קרטר, הוא ג'ייזי, שנולד בשכונת אוני והפך למיליארדר ההיפ-הופ הראשון. שוב שלום לכם, אנחנו פותחים הלילה בידיעה על זיוף נתוני גיוס החרדים שפרסמה הכתבת שלנו לענייני צבא, כרמלה מנשה, והיא שולטת במהדורות החדשות מאז הבוקר. צה"ל, כך מתברר לפי הפרסום, זייף במשך 8 שנים את הנתונים על גיוס החרדים וניפח אותו לפעמים לנתון כפול או משולש ממספר המתגייסים החרדים האמיתי. ראש אכ"א, אגף כוח האדם בצה"ל, האלוף מוטי אלמוז, אישר הבוקר את הדיווח, ובעקבות הפרסום, הרמטכ"ל כוכבי הודיע כי הוא ממנה את האלוף במילואים רוני נומה לעמוד בראש ועדת בדיקה לנושא. אין לנו שום סיבה לנפח את המספרים, כי מה זה ייתן לצה"ל? ואם לא נעמוד במכסות, אז מה, זה צה"ל אשם בזה שהחברה החרדית לא מתגייסת לצה"ל? זה בעיה של צה"ל? אלה דברים שאמר האלוף אלמוז בריאיון לדוריה למפל בחדשות הערב. למרות האישור של זיוף הנתונים ומינוי ועדה שתחקור את הנושא, נראה כי בצה"ל מנסים למזער את היקף הבעיה. אלמוז אמר שהמספרים מתאים, ורוב החיילים שנספרו בטעות כחרדים היו כאלה שמגיעים מבית חרדי או מקיימים אורח חיים חרדי, אבל פשוט לא עומדים בדרישות החוק. מספר החילונים שנספרו מגיע רק ל-10%. הרוב המוחלט הם אנשים שאפשר להבין למה הם נכנסו לרשימה הזאת, וזה לא בסדר שהם ברשימה הזאת. הם מקיימים אורח חיים חרדי, הם באים מבית חרדי. יש קבוצה קטנה, רחוקה כתהום מהמספרים שנזרקו היום, קבוצה של 10%, לא בסדר שהם שם, אותם אנחנו בודקים, שאין להם קשר לחברה החרדית. עכשיו נאמר לילה טוב לאלי ביטן, מגיש התוכנית מנדי ביטן בכאן מורשת. לילה טוב. אז הכותרת הזאת עשתה באמת הרבה מאוד רעש לאורך כל היום הזה. איך זה מתקבל ברחוב החרדי? דווקא ברחוב החרדי לא מופתעים בכלל. זאת אומרת, ברחוב החרדי התגובה, ידענו את זה. לא ידענו בהיקפים הללו, לא ידענו שיש פה הונאה מכוונת, אולי, באם יש פה הונאה מכוונת. אבל זה שחרדים לא מתגייסים, וזה שאלה שמתגייסים הם לא חרדים, זה כמעט ידיעה מוחלטת ברחוב החרדי. הם הרי רואים את הצעירים החרדים, ויודעים שגם אלה שלא לומדים בישיבה, רובם לא פונה לצבא. אז זאת אשליה? שיש תחושה שיש יותר חרדים בצבא? את אומרת אשליה, אבל זה בלוף. זה בלוף מכוון. יש גורמים, גם גורמים חרדים, וגם גורמים מטעם הצבא, או פוליטיקאים שאינם חרדים, שחשוב להם מאוד לשדר את זה. החשיפה של כרמלה הבוקר מהירה ספוט על כל הבלוף הזה, וכמעט מוחקת אותו, וזורקת לבעיה גם את הצבא אומנם, אבל גם בתוך העולם החרדי. זה מביך הדבר הזה. ודיברו היום הרבה על זה ששורבבו כל מיני שמות לתוך המכסות האלה, בין היתר גם כאלה שהם לא בדיוק חרדים, שלא לומר חילונים גמורים. זהו, לדעתי זה הסיפור הגדול בעצם. מדובר פה במאות ואלפי יוצאים בשאלה. חלקם גם חילונים, בכלל שלא מהמגזר החרדי, אבל הרוב של המספרים בעצם המזויפים, הם יוצאים בשאלה. זאת אומרת, הם חיילים שהם לא מנהלים אורח חיים חרדי בכלל, הם מגיעים לצבא כדי להשתלב בחברה הישראלית, ואז גם הצבא גוזר עליהם קופון מצד אחד כדי לעמוד ביעדים, גם החרדים גוזרים עליהם קופון כדי להגיד, הנה עמדנו ביעדי הגיוס החרדים, והם עצמם, האינטרס של היוצא בשאלה בצבא,
הוא מופקר, הוא לא מקבל את השילוב הראוי, הוא לא מקבל את הגיוס לצבא המותאם אליו, הוא נמצא בין העולמות. אז בוא נשמע דברים שאמר היום חייל מנצח יהודה, הנה. רוב רובם של ה-120 חבר'ה, האלו שהתגייסו איתי באוגוסט 8, כנראה לא היו מתגייסים לצה"ל אם לא היו הולכים לנצח יהודה. אבל עם כל זה, 50% כנראה לא היו עולים על ההגדרה של חרדים. חלק מהם לא היו דתיים, אבל יצאו ממשפחות חרדיות. והשאלה היא מה המוטיבציה של צה"ל בכל הסיפור הזה, והאם יש פה נקיטת עמדה שבעצם בכל הנוגע לגיוס של צה"ל, של החרדים לצה"ל, נקיטת עמדה של ממש, מה צריך להיות? זו שאלה מעניינת שצריך לבחון אותה, ופה יש עניין שהולך הרבה שנים. צה"ל, למרות התדמית, הוא לא חפץ בגיוס חרדים, בוודאי לא בדוגמה הפוליטית האנטי-חרדית המקובלת. צה"ל אומר, זה בסדר, אנחנו עושים את זה בדרך שלנו, אנחנו בונים עוד גדוד קטן, מגייסים עוד קבוצה, מציעים כל המשבר הפוליטי סביב חוק הגיוס, צה"ל ממש דוחה אותו, וכשהוא מתנהל, מפקדי צה"ל מגיעים לרבנים ואומרים להם, זה לא אנחנו. אנחנו בסדר איתכם, זה פוליטיקאים שעושים סיבוב. ויכול להיות מאוד, אני אומר את זה כספקולציה, כי אנחנו עדיין לא יודעים אם היה פה זיוף מכוון ומה הסיבות שלו, יכול להיות מאוד שצהל אומר, אז בוא נשלים לחרדים את המספרים בשביל להרגיע את הרוחות, בשביל לא לפוצץ, לא יעמדו ביעדים, ואז נצטרך להיכנס עם ניידות של משטרה צבאית לבני ברק, אף אחד לא רוצה את זה, בוודאי לא בצבא. אז זה יכול להיות מוטיבציה מאוד גדולה מצד הצבא. דיברנו בתחילת השיחה על הרחוב החרדי ואיך הוא מגיב לזה. יכול להיות שעכשיו ינסו לעשות בפרסום הזה שימוש לטובתם? אין ספק שכל אחד מהצדדים צריך להגיד, הסוגיית הגיוס היא הסוגיה הבוערת ביותר ברחוב החרדי. אגב, מאז ומעולם, עליה הולכים לבחירות, עליה מתפלגים, עליה ערבים, בוודאי בצמרת הליטאית, שתי מפלגות, דגל התורה, היא המפלגת המיינסטרים, ומה שנקרא הפלג הירושלמי, בני תורה, שהם רבים בדיוק על הסוגיה הזו, אם מגייסים חרדים לצבא או לא מגייסים חרדים לצבא, אומרים היום הפלג הירושלמי, חבר'ה, הבלוף שאתם בדגל התורה או בשס ניסיתם למכור לחילונים אתם מוכרים שמגייסים חרדים, לחרדים אתם מוכרים שהיעדים זה משהו שאנחנו יכולים להסתדר איתו, הבלוף הזה נחשף. מצד שני, דגל התורה כמובן אומרים, זו טעות, אנחנו נוכל לתקן אותה, נוכל איכשהו לשים פלסטר על הדבר הזה, ימים יגידו אם זה יעבוד, אבל זה לגמרי לגמרי משרת כל אחד מהצדדים בתוך המאבקים הפנימיים שלו. ובית השאלה איך זה ישפיע על גיוס החרדים מכאן והלאה באיזשהו אופן. כמו שאמרת, כל אחד ינצל את זה לטובתו, אבל איך זה ישפיע? אז כאן צריך להגיד שחוקי הגיוס שמונחים על שולחן הכנסת, שהובילו לפירוק הממשלה האחרונה שהייתה, ופעם לבחירות, כבר הובילו פעמיים לבחירות, חוקי הגיוס הללו מתבססים על המספרים שצה"ל סיפק. אם המספרים הללו לא נכונים, והנה אנחנו רואים גם דובר צה"ל מודה שהמספרים לא נכונים, כל הבסיס של חוקי הגיוס נשמט, ולא ברור כיצד בכלל תהיה אפשרות לייצר איזושהי הסכמה על חוק גיוס חדש בין החרדים לשאר המפלגות. זה לגמרי הולך ללוות אותנו עוד הרבה זמן. כן, ויש לנו עוד סוגיה פוליטית, אתה יודע, לא כל כך לא פתורה, וזה בטח יתגלגל לפתחה של המערכת הפוליטית. אלי ביטן, תודה רבה לך על השיחה הזאת. לילה טוב. לילה טוב. בעיקרון, כאן יש מקום בסדר השידור שלנו לידיעה על פוליטיקה, אבל שום דבר לא השתנה, אתם יודעים. נתניהו וחבריו לליכוד מאשימים את יאיר לפיד ואת כחול לבן במשבר, גנץ וחבריו בכחול לבן מאשימים את נתניהו והליכוד, ואין חדש תחת השמש. צר לי מאוד לשבת בתוך החדר ולקיים שיחה אחת, לא להספיק להגיע לרכב שלי ולקבל תמונה תקשורתית שהיא 180 מעלות הפוכה למה שקרה בתוך החדר. בחדר לא היה שום דבר חדש, הייתה רק ואך ורק התבצרות בתוך העמדות שלו. אפילו לנשיא ריבלין נמאס, והוא נוזף היום בפומבי בשני ראשי המפלגות. נדמה לי שאתם פשוט רוצים להשתגע. אם כך תרצו, תשתגעו. אך מדוע לגרור יחד איתכם את העם בישראל? ונתניהו כך נראה התייאש וטס לליסבון לפגוש את שר החוץ של ארצות הברית, מייק פומפאו. עמיחי שטיין, כתב התחום המדיני, יצא לפורטוגל. לילה טוב, עמיחי.
אז ערב טוב לכם מליסבון בירת פורטוגל. בדרך לכאן ראש הממשלה העביר לנו שהולך לדבר עם פומפאו גם על נושא ברית ההגנה וגם על סיפוח בקעת הירדן, אבל מה לעשות, כשהחלה פגישת ראש הממשלה ושר החוץ האמריקני מייק פומפאו, לא נותר לכל הדברים הללו זכר, אלא ראש הממשלה אומר שהנושא הראשון יהיה איראן, השני יהיה איראן, וכך גם השלישי. ויש פה איזה תאום מסרים בין ראש הממשלה לבין פומפאו. ראש הממשלה דיבר בדרך על אותם מפגינים גם בעיראק וגם בלבנון נגד הממשלים הפרו-איראנים, וגם פומפאו מדבר על זה שאותם הפגנות והפלת ראש הממשלה העיראקי בתקופה האחרונה, זה למעשה ניצחון על איראן, זה מחליש אותה, וזה מאפשר בעצם לממשל האמריקני וגם אוקיי, לבעלי בריתה ללחוץ על איראן באמצעים כאלה או אחרים. ראש הממשלה המשיך לדבר בעצם על היד הקשה שישראל תמשיך לנקוט ביחס לאיראן, לכל המקום שהיא מנסה שם להציב טילים, וזה כאמור מגיע על רקע אותן דיווחים שיש תקיפה של בסיס איראני על גבול עיראק וסוריה. כאמור, הפגישה היום היא השיא של האירוע. מחר ראש ממשל פורטוגל ושר החוץ הפורטוגלי הם רק התפאורה לפגישה שהתקיימה הערב. תודה, ונשאר עוד רגע עם האזכור של עמיחי לגבי תקיפה במזרח סוריה. רשת אל-ערבייה דיווחה הערב שכלי טייס לא מזוהים תקפו מחסן נשק של משמרות המהפכה של איראן באל-בוקמל, באזור הגבול שבין סוריה לעיראק. לפי הדיווח, הותקף אתר איראני נוסף שהוגדר מחסן. כרגע אין התייחסות מכלי התקשורת הממלכתיים בסוריה, ולא דווח על נזקים או נפגעים בתקיפה הזאת. גורמי אופוזיציה דיווחו על פיצוצים עזים. רועי קייס, כתבנו לענייני ערבים, מספר שמדובר באזור מועד לפורענות, ועל פי פרסומים זרים, ישראל תקפה בו כמה פעמים בחודשים האחרונים. Mr. Prime Minister, on Iran, there are reports as we speak of airstrikes in eastern Syria. Did you authorize these strikes tonight? I never talk about that. נשאר עוד רגע בחזית המזרחית, ועם דיווח של סוכנות הידיעות AP מלפני זמן קצר, ממש בזמן פגישתם של נתניהו ושר החוץ האמריקני. לפי הדיווח, האמריקאים תפסו בשבוע שעבר בלב ים מצבור של חלקי טילים מונחים מאיראן, שהיה בדרכו למורדים החות'ים בתימן. עכשיו נאמר לילה טוב לכתבת תחום החוץ שלנו, מיכל רשף. כן, לילה טוב, איפת. הטילים נתפסו ביום רביעי שעבר באמת בחלקו הצפוני של הים הערבי. מדובר בכמות נכבדה, הם לא בדיוק אמרו כמה טילים וחלקי טילים נתפסו שהיו כאמור מיועדים למורדים החות'ים בתימן. החיילים הבחינו בכלי שיט קטן שלא סומן בדגל, הם בדקו אותו ולמעשה גילו את התחמושת. כאמור לא נמסר בכמה צילים מדובר, אבל כלי הנשק הוחרמו ואנשי הצוות של הספינה הועברו לידי משמר החופים של תימן. צריך לומר שהיו כבר בעבר תפיסות דומות של הברחות נשק כאלה לתימן, אבל מדובר בפעם הראשונה שנשק ברמה כזאת נתפס באזור. הדבר הזה כאמור, כמובן רק מחזק את טענתה של ארצות הברית שאיראן ממשיכה לחמש את החות'ים בתימן, וכל זה קורה בזמן שאיראן, כפי שעמיחי אמר, נמצאת במוקד הפגישה בין שר החוץ האמריקני מייק פומפאו וראש הממשלה נתניהו בפורטוגל. הברחה של נשק הזה, צריך לומר, היא הפרה של החלטת מועצת הביטחון של האום בנושא. ונזכיר עוד שבאוקטובר האחרון הזהיר ראש הממשלה נתניהו מפני איראן שמציבה טילים ארוכי טווח בתימן כדי לפגוע במטרות בישראל. הלילה בכל אופן משלוח של טילים מונחים שכזה נתפס בדרכו לתימן. תודה רבה מיכל על הדיווח הזה. מאות ליוו היום למנוחות את תמר פנינגשטיין, בת 19 מפתח תקווה, שנהרגה אמש מפגיעת הרכבת הקלה בירושלים ליד התחנה המרכזית. איך אפשר לדבר אוכל על תמר בלשון דבר? איך אפשר לדבר? כמה היא שמחה להיות בשירות הלאומי? היה לה כוח רצון מטורף. כמו שאמרתי לכם, משפחה יקרה. כשדיברנו היום, אנחנו נמשיך לזכור את הנשמה הגדולה שהלכה לנו. נמשיך לזכור אותה כל הזמן. החברות שהיו עם תמר בזמן התאונה סמוך לחצות סיפרו שהיא נפלה בין קרונות הרכבת בעקבות התקף אפילפסיה. החילוץ מתחת לקרון נמשך שעה ארוכה ומותה של תמר נקבע במקום. היינו באמצע הזאת סמכיש לרכבת? פתאום שמענו כזה רעש כזה נוראי. היינו בטוחים שזה פשוט ציבוע, כאילו שזה יריות או משהו. היה מלא צבחות, וכולם כזה רצו. זה לא דבר נורמלי או שבן אדם צריך לחוות. תמר החלה בחודש ספטמבר את השירות הלאומי שלה בבית החולים שערי צדק בירושלים. היא הניחה הורים ושלושה אחים. ביממה אחרי שסיפרנו כאן על התפתחות בחקירת רצח בני הזוג תמר ויהודה כדור מירושלים, חזרה המשטרה לנקודת ההתחלה.
בית המשפט שחרר היום את העבריין אלי אריש, שנעצר אתמול בחשד לקשירת קשר לרצח, ואת שני קרובי משפחתו שנעצרו אחד בחשד לביצוע הרצח, והשני בחשד לקשירת קשר. אי אפשר לנשום, לא נתאים למשפחה שלי לנשום, כל דבר עוצרים אותם. למה? כי אני בעבר הייתי עבריין, היה לי מאסרים והייתי עבריין. עכשיו אני תלמיד ישיבה, לא מעניין אותי כל השטויות האלה. בן דודו של אריש שנעצר היה לקוח של יהודה כדורי במשרד רואי החשבון שעבד בו. העובדה הזאת מתקשרת להערכת החוקרים שבני הזוג הכירו את הרוצח ופתחו לו את הדלת מרצונם. העילה למעצר הייתה האזנות של המשטרה לשיחות שבהן דיברו אריש ובני משפחתו על הרצח. הם שמים האזנות על הטלפונים והם שומעים שמישהו מדבר על זה שהיא מילה שמזכירה איזה משהו, באו, עצרו, וכאילו מה. את השיחה הזו שבה מדברים על בני הזוג כדורי, מאיפה היא באה? אז הבת שלי באחת השיחות אומרת לי, רק שזה דוד לא רצח, אמרתי להם, הוא רצח אותם על ושהוא גם ימות. בחודש הבא יציינו במשפחת כדורי שנה לרצח בני הזוג בדירתם בשכונת ארמון הנציב בירושלים, ובינתיים החקירה שוב במבוי סתום. אורי ינובסקי, כתב משטרה כאן, מספר שבדירה לא נמצא DNA של הרוצח, והדבר מחזק את החשד שהמעשה היה מתוכנן ומאורגן. בעבר נחקרו בחשד לרצח מנקה שעבד בבניין וקרוב משפחה של יהודה כדורי, אבל גם הם, כמו השלושה ששוחררו היום, כבר אינם חשודים כלל. האוהדים של הפועל תל אביב הראו הערב שהם לא יודעים להפסיד בכבוד, אחרי שהפועל הפסידה 3-0 למכבי תל אביב הערב בדרבי, הציתו הערב האוהדים ספסלים ביציע. גם אוהדי מכבי לא ידעו לנצח בכבוד וזרקו לעבר המגרש רימון עשן שפגע בצלם. בסך הכל 4 אנשים פונו לבית החולים. ויש לנו עדכון בנושא גירוש ילדי המאגרים שאחריו אנחנו עוקבים. משרד המשפטים הודיע הבוקר שילדי עובדים זרים העומדים לפני גירוש יעצרו רק בלית ברירה כמוצא אחרון, אם עולה בסבירות גבוהה שאמצעים אחרים להבטחת היציאה שלהם מהארץ אינם אפקטיביים. אחר כך אישרה מליאת הכנסת הצעה לסדר הקוראת לעצור את גירוש הילדים ולהסדיר את מעמדם בישראל. משמעות האישור היא העברתה של ההצעה לדיון מכריע במסגרת הוועדה המסדרת, אשר בסמכותה לקבל החלטות בנושא בהיעדר ועדת הפנים. בשנה האחרונה נעצרו עשרות ילדי עובדים זרים והוחזקו במתקנים של רשות האוכלוסין בזמן הדיון על גירושם. מכאן אנחנו לאנטישמיות באירופה, וליתר דיוק בצרפת. 107 המצבות הושחתו הלילה בבית הקברות היהודי שבכפר ווסטהופן באזור אלזס במדינה, וצוירו עליהן צלבי קרס. זה קרה אחרי שבצרפת תמצו אתמול את הגדרת האנטישמיות של כוח המשימה הבינלאומי להנצחת זכר השואה, שבין השאר מגדירה אנטישמיות החשש של זכות העם היהודי להגדרה עצמית. Ici un nouvel acte. D'antisémitisme dans la plus pure des barbaries s'est créé, s'est construit. C'est achevé par ce geste dangereux, par ce geste infâme qui consiste à taguer d'une croix gammée, à profaner d'une croix gammée la mémoire de celles et ceux qui sont enterrés dans cette terre d'Alsace. האירוע הזה בא על רקע עלייה במספר התקריות האנטישמיות באזור אלזס בשנים האחרונות, ולא רק שם, צריך לומר, רק בפברואר האחרון הושחת שם בית קברות יהודי אחר, ו-80 קברים חוללו. למרות ההבטחות של הרשויות בצרפת לתפוס את האחראים, מי שהיה אחראי להשחתה לפני 10 חודשים, ככל הנראה, עדיין לא נתפס. נמשיך ללונדון ולוועידת נאטו שהתכנסה שם השבוע באווירה של טשטוש גבולות בין העיקר לשוליים. המתיחות בין מנהיגי הברית הורגשה כבר אתמול בצהריים. בפגישה של נשיא ארצות הברית טראמפ ונשיא צרפת מקרון, שבה דנו בין היתר בעתידם של לוחמי דאעש שנתפסו בסוריה. טראמפ ניסה להתבדח. Would you like some nice ISIS fighters? Yes. You can take everyone you want. Let's be serious. I think number one priority, because it's not yet finished, is to get rid of ISIS and the terrorist groups. This is our number one priority. Because that was one of the greatest non-answers I've ever heard. And that's okay. ומקרון, הוא צחק, אבל לא מהבדיחה של טראמפ, אלא דווקא על חשבונו ומאחורי גבו, בשיחה האינטימית הזאת עם מנהיגי קנדה, בריטניה והולנד, שפורסמה בכל העולם.
זמן קצר אחר כך ביטל טראמפ את מסיבת העיתונאים המתוכננת וקיצר את ביקורו במפתיע. Well, he's too fast. I told him out of the fact that he's not paying 2%, and I guess he's not very happy about it. I have a very good relationship with President Trump and his team. אין ספק, שרים טובים, אפילו מאוד. לסעודיה עכשיו, לסעודיה עדיין אין, אי אפשר להיכנס בדרכון ישראלי, אבל זה לא מונע מישראלים בעלי דרכון זר להגיע לשם לנופש. בסעודיה עם מוזיקה ישראלית, תראו מה זה. אנחנו בריאד. זה אבי גולדשטיין מבית שמש מתעד את עצמו ואת חבריו בטיול לריאד. הוא אומר שהמטרה שלו היא לחבר בין העמים, הוא אפילו התארח אצל פעיל הרשת הסעודי מוחמד סעוד. אתם הראשון ישראלים בבית שלי. איזה כיף, אנחנו זה כבוד. תודה לאל, ברוך השם, אני מאוד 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 מבסוט. כי יש מראש הבית, כן. גולדשטיין שיתף את הסרטונים עם הכתב שלנו רועי קייס, וכמובן גם עם העוקבים שלו באינסטגרם. עכשיו קולנוע, כי אחד הגיבורים הפופולריים בעולם חוזר. בונד. ג'יימס בונד. כן, הסוכן החשאי 007 חוזר לבתי הקולנוע בפעם ה-25, והיום שוחרר הטריילר לסרט האחרון שבו יחכב דניאל קרייג בתפקיד בונד, לא זמן למות. לא נלאה אתכם בעלילה המסתמנת, אלא נתמקד בשני פרטים מעניינים שעלו היום. קודם כל, בפעם הראשונה נראה השחקן רמי מלק המוכר מתפקיד פרדי מרקיורי בסרט רפסודיה בוהמית בתפקיד הרשע, וגם בפעם הראשונה נראה את הקולגה של בונד לצוות סוכני 00 בעלי הרישיון להרוג, שמגלם את השחקנית הבריטית לשנה לינץ'. The world's moved on, Commander Bond. You a 00? 2 years. So stay in your lane. You get in my way, I will put a bullet in your knee. The one that works. I thought you two would get along. נשארים בשואו-ביז, אבל עוברים לתחום אחר לגמרי. היום חוגג 50, אחד היוצרים המשפיעים ביותר על המוסיקה, על עולם המוסיקה, ועוד לא הזכרנו את אשתו. לילה טוב, עיתונאי ההיפ-הופ מתן שרון. אתה כבר מתנועע באולפן. ברור, אני לא אוכל שלא. אי אפשר. תשמע, ההיפ-הופ והראפ הוא הרי ז'אנר כל כך בועט וכל כך צעיר. אפשר לעשות אותו גם בגיל 50, שנרגיע את הצופה ג'ייזי? זה בדיוק הקסם בג'ייזי. הוא בעצם מהראשונים, מהדור הראשון שמצליח להחזיק מעמד כל כך הרבה זמן, והוא פורץ דרך בהרבה יותר מובן אחד, במיוחד במובן הזה של ראפר בגיל 50. שעושה את זה ובגדול. בוא נגיד משהו על הדרך שלו. מה סוד ההצלחה של האיש הזה שכל כך השפיע על המוזיקה? ג'ייזי הוא התגלמות החלום האמריקאי, בכל מובן. הוא התחיל בתור סוחר סמים קטן ברחובות של ברוקלין, וטיפס בעזרת יזמות והמון המון המון כוח רצון למעלה במעלה המשחק הקפיטליסטי האמריקאי, ובכל סיבוב הוא השתמש בכלים שהוא למד ברחוב כדי לנצח גם בעולם העסקים. והפך לאיש העסקים המצליח, ג'יי-זי. כמו שהוא אמר, אני לא איש עסקים, אני עסק. אז תשמע דברים שהוא אמר, הוא מסביר על סוד ההצלחה של עצמו. הנה. I like to serve as an inspiration to anybody, that anybody could do it. I'm just a kid from Marcy Projects, you know? So, wasn't nothing special about me. I don't got extra special muscles or anything like that. It's just, you know, talent and refusing to give up. אפשר לאמוד את ההצלחה שלו בכסף? הוא מאוד אוהב את המספרים האלה, בטח. הוא בוודאי. הביליונר הראשון מתחומי ההיפ-הופ, והאדם האפרו-אמריקאי השלישי הכי עשיר בארצות הברית. בן אדם שהשיג את הכל ממוזיקה, משם מתגלגל לעסקים, עסקי גם בעסקי המוזיקה, גם בעסקי האלכוהול, ובעצם השיג הון לא קטן. והוא נשוי לביונסה, מה שהופך אותם לזוג אולי הנוצץ ביותר בתעשייה. כמה גם החיים שלהם נמצאים בחוץ? זה מה שמאוד מעניין בהם. הם זוג מאוד, ששומר מאוד את הקלפים קרוב לחזה.
הם לא חושפים יותר מדי בראיונות גדולים או בהזדמנויות צילום בשטיחים אדומים, אלא כשהם רוצים לדבר על החיים האישיים שלהם, הם מדברים דרך המוזיקה. שמענו את זה באלבומים האחרונים שלהם, בלמונייד שהוציאה ביונסה וב-444 שהוציא ג'ייזי לפני שנה וחצי. מדברים דרך השירים. ממש דרך השירים. אין בגידה, לא בגידה. מספרים את הסיפור בדרך שלהם, וכרגיל, כמו שעסקים טובים, הם שולטים בנרטיב. תשמע יחד איתי את השיר המצוין, אולי הסינגל שפרסם אותו הכי הרבה. Standing on the corners popping to driving some of the hottest cars New Yorkers ever seen for dropping some of the hottest verses rappers ever heard from the dope spot with the smoke block clinging the murder scene you know me well from nightmares of a lonely cell my only hell but since when y'all know me to fail Hard Knock Life דווקא השיר על בית היתומות מהמחזמר אני על יתומות הלבנות, והוא הצליח להכניס שם הרבה מאוד מסרים על הילדים האפרו-אמריקנים. זה הטוויסט שלו, הוא לוקח את התרבות הלבנה שהוצגה מולו ותמיד הייתה רחוקה ממנו, ושם אותה בהקשר חדש, ריקונטקסטואלייז את זה, ובונה את זה מחדש בנרטיב שלו. והוא עובד גם עם לא מעט אומנים לאורך הקריירה שלו, נכון? מפתח אותם, פורס עליהם חסות. יש לו את הלייבל המפורסם שלו, רוקפלר, שבעצם הוליד המון המון אמנים מצליחים. הבולט ביניהם הוא כמובן קניה ווסט, אבל הוא גם מחתים ראשון את ריאנה, גילה אותה בעצם. ובמובן הזה הוא הפך לא רק לאמן מצליח בזכות עצמו, אלא למין אדם שפתח דלתות לדור חדש. ויש לו שיתוף פעולה אחד באמת מצוין עם אלישיה קיז, עם השיר הנהדר הזה. Right next to the narrow but I'll be hood forever I'm the new Sinatra and since I made it here I can make it anywhere yeah they love me everywhere I used to cop in Harlem all of my Dominicanos right there up on Broadway pull me back to that McDonald's took it to my stash spot 560 State Street catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry cruising down A Street off-white Lexus driving so slow but BK is from Texas אבל אמרנו בקריירה של אשתו הוא לא ממש מתערב נכון הם מצליחים איכשהו לשמור על זה מפרידים מאוד מאוד יפה בין הצדדים. הוא כמובן תמיד יבוא לתת איזה הופעת אורח באלבומים שלה ולקדם את הסטאר פאוור של שניהם. כן. אבל בסך הכל הם, כל אחד דואג לעצמו מאוד מאוד יפה. בוא נגיד משהו על הביצה הישראלית שלנו. איכשהו בשנים האחרונות יש פריחה של סצנת הראפ וההיפ-הופ, גם בקרב הרבה מאוד יוצרות ישראליות. למה דווקא עכשיו? אני חושב שמה שקרה זה שההיפ-הופ האמריקאי סוף סוף חלחל באופן מוחלט לתרבות הישראלית, אפשר לשמוע את זה ברדיו. למעשה האינטרנט זה מה שקרה, ואז הילדים שגדלים היום שומעים את הדברים שלהם דרך יוטיוב ולא כל כך דרך מדיות מסורתיות. ולכן הוא גם מוכן יותר ורגיל יותר להיפ-הופ כז'אנר, ולכן מוכן גם לספוג את ההיפ-הופ הישראלי יותר בקנה. וההיפ-הופ והרפ הישראלי הוא יותר נקי, נכון? יותר מעודן במה שאנחנו ככה יכולים להכיל, בלי הרבה כללות, או פחות, בוא נגיד. פחות. תלוי מאוד בראפר, אבל באופן כללי כתרבות, בגלל שהראפ הישראלי לא גדל ברחובות באותו אופן שהראפ האמריקאי, אין כל כך צורך בכללות. הכללות האמריקאיות באות מסיבה מסוימת, בגלל האזורים שהם מגיעים מהם, התרבות שהגיעו מהם. בישראל התרבות מפוזרת, יש ראפרים מכל סוגים, מכל המגדרים, מכל המינים. כולם מקפידים על אמירות אבל חברתיות, כמעט תמיד. לאו דווקא, יש גם המון כיף בהיפ-הופ. כן. ואני חושב שג'ייזי אחד הדברים המיוחדים בו זה שהוא הצליח להציג גם את הכיף וגם את האמירות ביחד. ועם זה נסיים, תודה רבה לך מתן שרון. תודה רבה. הזאת. לילה טוב. גלנו לתחזית. התחזית בחסות. סוויס סיסטם, מערכות שינה. באווי סלבריישן, מופע מיוחד בביצוע להקתו המקורית של דיוויד באווי. מחר לפנות בוקר יתחדש הגשם, תחילה בצפון הארץ ואז יתפשט בהדרגה למרכז ולצפון הנגב. הטמפרטורות ירדו, ביום שישי ירד גשם בעיקר במרכז ובדרום, בשבת יחלשו הממטרים, אולם ביום ראשון תגיע לעזורנו מערכת חורפית ראשונה לעונה, ותישאר פה לפחות עד יום שני. התחזית בחסות. סוויס סיסטם, מערכות שינה. באווי סלבריישן, מופע מיוחד בביצוע להקתו המקורית של דיוויד באווי. טוב, רגע לפני סיום, מזון המטוסים הוא אחד הנושאים היותר שנויים במחלוקת. אז הנה חברת תעופה בעלת הרבה מאוד ביטחון עצמי.
תכירו את סנטן, מסעדת מזון מהיר המבוססת כולה על מנות של חברת התעופה המלזית אייר אסיה. המסעדה ממוקמת בנמל התעופה של קואלה לומפור ומגישה בה את המנות שמוגשות במטוסי החברה. נוסף על כך, אומרים באייר אסיה, יש גם מנות ייחודיות למסעדה. המחירים למנה ושתייה נעים בין 3 ל-4 דולרים. אגב, סנטן זה חלב קוקוס במלזית, אחד המרכיבים המרכזיים במאכלים במדינה. I think it's the world record. It's the first airline ever to commercialize this food. Most people complain about airline food, and here we are opening a restaurant. This shows what Malaysians can do. סיימנו את חלקנו ביום שלכם, אבל אנחנו תמיד בפייסבוק. חפשו רומי נוימרק בעברית, אנחנו קוראים הכל בכל שעה. חדשות הלילה מחכה לכם תמיד בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, באתר וגם ביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. מחר תהיה כאן שני נחשוני ב-10:30, מיד אחרינו מהצד השני עם גיא זוהר. לילה טוב.